היי בן אמרת אמיליה. אני ממש עוד מעט בת 14. אני בעיקר מבינתי אקסבוקס 2. אני ביוטיוב כבר פחות או יותר 3 שנים. אז היום אני הולכת לעשות לכם סרטון קניון. ממש אהבתי אופנה ואיפור וכל הדברים האלה. היי בן אמרת אני ממש לא שומע שאהבתי את זה. לא יודעות, קוראים לי טל ביוטי, סתם. כל מה שאני מראה פה זה אופנה, וואו, כל הדברים האלה. אני בת 14. היי בנות, מזמן לא צילמתי לכם סרטון קניות. היי וואו, ברוכות הבאות לעוד סרטון שאני רוצה להגיד לכם תודה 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 על כל התמיכה שאתם נותנות לי. היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. חייבים לקנות בשלב מסוים. היי בנות, אני אז נתחיל.